בסייעתא דשמיא. האם אנחנו מוכנים? זהו, זה הגיע. כן, כן, הגאולה שחיכינו לה כבר אלפי אלפי שנים. אבל השאלה שכל אחד ואחד מאיתנו צריך לשאול את עצמו, האם אני מוכן לגאולה? האם יש לי כרטיס כניסה? האם הכל בסדר איתי בכל הדברים, בכל העניינים? האם אני עומד בכל הקיטריונים של ראוי לגאולה שלמה? כל אחד צריך לשאול את עצמו את זה, לעשות עכשיו, עכשיו, ברגעים אלו, לעשות חשבון נפש נוקב, האם אני 100% כרצון השם, האם במבחן הנאמנות לקדוש ברוך הוא, אני משתדל לקבל 100%, זה עכשיו כל אחד ואחד מאיתנו צריך לעשות, צריך לחשוב, צריך להתבונן ולראות, ואם משהו לא בסדר, אם משהו קצת טעון שיפור, אז מיד, מיד, לתקן, לשפר, לחזור, לחזור בתשובה, להתחרט ולראות איך מתקדמים הלאה, שאנחנו נהיה ראויים לגאולה, נוכל להיכנס יחד עם כל הצדיקים ובעזרת השם לזכות לאיך שאמר הנביא, כל הנותר בציון והנשאר בירושלים, קדוש יאמר לו, קדוש, אנחנו כל אחד ואחד מאיתנו צריך להיות בקטגוריה של קדוש, ממש כל העניינים במיוחד, כל העניינים של קדושה וצניות, שהדברים יהיו 100% כמו שהשם רוצה. הרבה פעמים אנחנו טועים, אנחנו לא יודעים האם זה צנוע או לא צנוע, האם זה קדושה או חוסר קדושה. בשביל זה ספרים, ספרי לימוד, שכל העניינים האלה שם מבוארים, וחייבים, חייבים ללמוד את הדברים האלה בשביל שנדע מה כן צנוע, מה לא צנוע, בגד הזה השם מרשה ללבוש אותו, לא מרשה ללבוש אותו, לאן מותר לצאת, איפה מותר להסתכל, איפה מותר להסתובב, לאן מותר ללכת, וכו' וכו'. הרבה שאלות, הרבה דברים שזה הכל כתוב בספרים. אם אין ספרים, לשאול רבנים, היום יש הרבה קווים שיכולים לענות תשובות, כמובן צריך לשאול רבנים שמוסמכים לענות על שאלות כגון אלה. ואשרם ואשרי חלקם של הארגון הקדוש בחגבי הסלע, שלקחו על עצמם לחזק את כל עם ישראל בנושא הקדושה והצניעות, שכל אחד ואחד יכול להתקשר לטלפון 052-715-1890 ולקבל קבלות. כל העניינים של קדושה וצניעות, ברור שכל קבלה וכל התחזקות בעניינים האלה זה מה שיכול להביא את הגאולה ברחמים. בכל אופן, מה שאנחנו רואים זה קולות מלחמה בפתחנו, אנחנו שומעים מכל מיני כיוונים שזהו, זה מתחיל, איך שצדיקים, הרבה הרבה צדיקים מדברים שזה הסוף, מלחמת גוג ומגוג, מלחמת העולם השלישית, כמה שצדיקים דיברו עליה, שהיא תהיה קשה קשה ביותר, ששני המלחמות הגדולות היו משחק ילדים לעומת מלחמת העולם השלישית. איך שכמה צדיקים דיברו שממש אטומים התעופפו לפה ולפה וימחקו ערים שלמות, חוץ מהכוכב השביט שכמו שגדולים דיברו עליו. אז לא נשאר לנו עוד הרבה זמן, מתחילה המלחמה, וכל אחד ואחד מאיתנו צריך לעשות, כמו שאמרנו, חשבון נפש. כמה וכמה צדיקים דיברו ממש שזה השנה של הגאולה, זהו, זה הסתיים, כל הגלות הקשה הזאת, כל מה שעם ישראל עברו במשך כל האלפי שנים של הגלות, זהו, זה נגמר. ואני יכול לספר מעדות אישית מכלי ראשון, שאני הייתי אצל אחד הצדיקים לפני 2.5 בהושענא רבה, צדיק שידוע, ידוע שהוא בעל רח הקודש, ממש גלויה. הוא אמר בשיחה של הושענא רבה של תשין פי, זה עדיין עוד לא התחיל הקורונה, הוא אמר לנו שתדעו לכם, אני רואה שהשנה הזאת תשין פי יהיה מצבים קשים מאוד ברוחניות, מצבים קשים מאוד בגשמיות. ראינו מה שעברנו השם ירחם בכל תשין פי ותשין פי א', שהיה ממש מצבים קשים, אם זה בגשמיות עם כל החולים והנפטרים, ואם זה ברוחניות, כל המצבים של סגרו את הבתי כנסיות, בתי מדרשות. כן, ואותו צדיק אמר באותה שיחה של הושענא רבה תשין פי, שהשנה צריך להיות הגאולה, מקסימום זה יכול להידחות עוד שנתיים, שלוש, זהו, חייב להיות כבר הגאולה. ואם אנחנו מחשבנים את השלוש שנים שהוא אמר, הסוף של השלוש שנים זה יהיה הושענא רבה של תשין פי ג', זה אומר ממש נשאר לנו עוד חצי שנה בדיוק, עוד כמה חודשים אנחנו נגאלים, בטוח, ככה אותו צדיק אמר. מי שרוצה בכל אופן את השנה,
השם שלו, אז השם שלו זה הרב אהרון צבי רומפלר, הוא כבר נפטר לפני שנתיים וכמה חודשים, והיה ממש צדיק קדוש עליון, כל מי שהכיר אותו, וזה מה שהוא אמר בשיחה שלו של הושענא רבה תש"פ, ויש את זה מוקלט, זה, וגם עשו מזה קונטרס מכל אותה שיחה של הושענא רבה תש"פ, אפשר לראות שם את הכל. בכל אופן, מה שאנחנו צריכים לדעת, הנה, אז השם שלח לנו צדיקים, שגילו לנו את הזמן של הקט, שהכינו אותנו ואמרו לנו שנתכונן, נו, וכל אחד ואחד מאיתנו, נו, הכנת את עצמך, ישאלו אותו, מה המצב הרוחניות שלך? וידוע מפורסם הסיפור על אותו יהודי שהציל את הבת של המלך, והמלך נתן לו במשך כמה דקות להיכנס לאוצרות ולאסוף מספר דקות מסוים שהוא נתן לו, והמלך שם לו כל מיני דברים שמסיחים את דעתו, בשביל שלא יגמור את כל האוצרות ויקח אותם לעצמו, אז המלך שם לו כל מיני דברים שהוא אוהב ורוצה, וככה הוא ידוע משל שהוא נמשך אחרי כל אותם דברים, ובסוף כמעט והוא לא אסף כלום. אז אנחנו מסתכלים על אותו אחד, יכל להיות הכי עשיר, ובסוף הוא בזבז את הזמן שלו על כל מיני דברים, עלה ועל דה, ושכח מהדבר העיקרי. בתור אדם טיפש, מה קורה לך? מה, אתה יודע שיש לך פה 10 דקות לאסוף אוצרות ולהיות עשיר לכל החיים, אז מה אתה מבזבז את הזמן? לא חבל? אנחנו צריכים לקחת את המשל הזה וקצת יותר להעצים אותו. לפני שהוא נכנס לתוך האוצר של המלך, היו כמה יועצים שתפסו את אותו אדם ואמרו לו, שתדע לך, ככה וככה המלך מתכנן, הוא ישים לך שם כל מיני דברים שמסיחים את הדעת, כל מיני דברים שאתה אוהב, אם זה אוכל, אם זה דברים אחרים, ואל תתייחס לכל הדברים האלה, תמשיך ישר, תיכנס לתוך האוצר של המלך, ותכניס לך לראש מה המטרה שלך, למה באת לאוצר של המלך, ותאסוף כמה שיותר דברים, ותיקח אותם לעצמך, וכמה אנחנו נסתכל עליו בתור טיפש גדול מאוד, אם הוא ייכנס בכל אופן, אחרי שגילו לו כבר את התכסיס של המלך, ויבזבז את הזמן שלו על כל מיני דברים כאלה ואחרים, כמה אנחנו נסתכל עליו בתור טיפש גדול מאוד מאוד מאוד. אז להבדיל, ככה גם מי שעכשיו, היום בימינו, מבזבז את הזמן, ולא עושה את הדברים העיקריים שצריכים לעשות, אם זה חיזוק בקדושה וצניעות, אם זה חיזוק בכל העניינים הרוחניים, בכל ענייני עבודת השם, לחפש מה אנחנו עושים חס וחלילה שלא כרצון השם, ולהתחזק בדברים האלה, ולא להיות חס וחלילה כמו אותו טיפש שהשם הרחם בזבז את הזמן שלו, והיועצים אמרו לו, שזה הצדיקים שיש לנו בכל דור ודור, אמרו לנו, הגאולה פה לפניכם, לא נשאר עוד הרבה זמן, תנצלו את הזמן, תתחזקו, בשביל שתזכו לגאולה השלמה, תהיו ראויים להיגאל. ואמר דבר יפה, אחד מהגדולים בדורות הקודמים, שכשהגמרא מונה את הסימנים שיהיו לפני ביאת המשיח, בת קמה בימה, קלה בחמותה, פני הדור כפני הכלב וכו', אז הגמרא שמה מסיימת, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אומר אותו גדול, גם המילים האלה, זה גם אחד מהסימנים של הגאולה. מה זה אומר? שכשיגיעו צרות ודברים קשים לעם ישראל, השם ירחם, אז אנשים יגידו, הקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, יגן עלינו, אין לנו על מי להישען, וכו' וכו', זה דברים טובים ונכונים. אבל זה לא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה כרגע. הקדוש ברוך הוא מביא לנו את אותם דברים קשים, את אותם צרות, את אותם מלחמות ועניינים, זה בשביל שאנחנו נראה את הדברים האלה ונתחזק, ובשביל להציל את עצמנו. לא בשביל שנגיד לעצמנו, הכל טוב, הקדוש ברוך הוא יגן עלינו, ישמור עלינו, יציל אותנו מכל פגע רע, אנחנו יכולים להמשיך בכל המעשים הרעים שלנו. מה פתאום? זה אחד מהסימנים, הוא אומר, של הגאולה, שכשיהיה את הדברים האלה, את הצרות, את הקשיים האלה, זה מה שאותו דור יגידו. במקום להתחזק, להתעורר, לשנות המעשים, יגידו, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים, וימשיכו את מעשיהם כרגיל, השם ירחם. אז לכן כל אחד ואחד מאיתנו צריך לראות מה לתקן, צריך לראות מה לשפר, ולדאוג שהכל יהיה בסדר כרצון השם יתברך. במיוחד שאנחנו יודעים עכשיו שחוץ מהמלחמות, אמור להיות גם הכוכב שביט, שאמור לעבור סמוך מאוד לכדור. דור הארץ ולגרום נזקים קשים מאוד, ובזמנו הרב רומפלר אמר לנו שזה עתיד להיות, והאוטיסטים גם מדברים על זה הרבה. ודרך אגב, אם כבר דיברנו על האוטיסטים, צריך לדעת שהרב רומפלר בזמנו אני הלכתי לשאול אותו אם כל מה שהאוטיסטים אומרים זה נכון או חס וחלילה לא, והוא אמר לי בפירוש, כל מה שהם אומרים זה נכון וזה אמת, כל מה שהם אומרים, חוץ מהעניין הזה של הזמן. הזמן שלהם זה לא הזמן שלנו. במי שרוצה המספר טלפון שלהם לשמוע את כל העדכונים ואת כל המסרים שלהם, זה מספר טלפון 077-263-8885 077-263-8885.
בעזרת השם שנזכה כולנו לא לבזבז את הזמן ולא ללכת שולל עם היצר הרב, עם כל הפיתויים שהוא מציע לנו, ולהתחזק ולעשות אך ורק את רצון השם בשלמות, ושבעזרת השם נזכה כולנו לגאולה שלמה ברוב רחמים וחסדים מגולים במהרה בימינו אמן. בשורות טובות.